אנחנו בסרטון הבא של הסירה הזאת. אנחנו בינתיים כבר כאן, אנחנו די מתקדמים. האם נגיע לצער? הסירה שלנו בינתיים הכי מתקדמת. אם בינתיים. אני פשוט יכול זה כאילו הם מתו. עכשיו אני בספינה אחרת, כן, נראה שאני בספינה אחרת פשוט תיכנס לספינה שלנו. כן, זאת הספינה שלנו. יאו חברים, אתם יודעים איך אני מגיע שמה? אני הצלחתי להגיע. יאו, מה זה המקום העצום הזה? איפה אנחנו? יאו, פוגע עלינו ברקים מכל הכיוונים. זה לא ייגע בי אחד. יאו, מה זה הדבר העצום הזה? אין לי כסה, נעלם לי כסה, חברים. נלך לזה. מה? זה מתחת לאדמה. זה מתחת לאדמה היום. אני הולך לפוצץ את זה. היי ברק, קבל את זה. וואו, אני מת. יואו, זה יעשה בנוח שלו. לא, נפלתי. לא. יואו, אנחנו עוד שנייה מגיעים. 40 גולד. יואו, איזה טריק מטורף זה. וזה מזל שניתאי או ינאי יעשו את זה. מה? עושה ספינה לא שרדה. זה בסיס כלכלי. זה אמור להיות ספינה. ספינה נעלמה. ספינה נעלמה, כן, התרסקה. היי, כולם כאן, אני הכי גדול כאן. מה זאת הדלת הזאת? בוא נפתח אותה. לא, זה דלת שמופיע, שמביאה אותי לבחוץ. אוקיי, אני אסב. מה קורה כאן? זאת חללית, זאת חללית ניתאי מטיסת יום. איזו חללית גדולה. לא, אנחנו חוזרים אחורה. כן, זה טוב. אנחנו פשוט טסים בחלל. כאילו בחלל. זאת אומרת. עכשיו אנחנו במצרים עוברים דרך פירמידה ועפתי. לא, עפתי חברים, עפתי. נו באמת, הם כבר הגיעו לנעל. הם זורקים עליי. הצילו. יואו. יואו, סלוח, גבי אחד. יואו.
יואו, הם הגיעו כבר לסוף, כיף להם. כיף להם. וגם זה הזמן שלי עכשיו להראות לכם את הדבר חדש. טוב, אני לא אראה. העיפו לי את הכובע. אם בא לכם מה שאני רואה. טוב, תרשמו בסרטון הבא שאני אעשה. הם עפו מהמפה אפילו. הם עפו מהמפה אפילו. אם אתם רוצים שאני אעשה סרטון על הדבר החדש לי, יותר נכון סרטון סוף על הדבר החדש לי, תגידו בתגובות. יו, איזה סייקים אני אעשה להם. עוד פשוט מעיף. אתה לא תראה איזה עיף עליי מחבט, שמעת אותי? זו שיטה טובה. הם בהתחלה תראי מתי אני אגיע אליהם. למה כתבתי גול? אני עוד שנייה בנעלה. הכדור הזה פשוט עף לכל מקום סביב. אני בנעל, חברים, אני בנעל. ומתתי. ואני חוזר להם. היי חברים. קיבלתי הרבה דברים.